شلون؟ أنا مش رح أغير اختياراتي بهاي الحياة. عبرة بشوتة، بروفينسيالית، אפילו בחולי לא הייתה. אין סיכוי שאני נוסעת לחתונה שלי במונית. אני פשוט לא רגילה לשתות. בת של רוצח? ואם זה לא קשקוש? אם זה במקרה נכון, לא כדאי לבדוק, לדעת? היינו צריכים להיות מתים, אנחנו חיים. בוא ניקח את הכסף, נעשה איתו משהו טוב. נעזור לאנשים, ואלוהים יעזור לנו. אשכרה.